עונת 2015-16 יוצאת לדרך, מכבי חיפה מול הפועל חיפה. כדור מהר והפתיחה שלהם טובה מאוד. ריאן עכשיו מנסה לעבור והוא נדחף. שצריכים להתנפל על הריבאונד. הנה הוא מזיז לו אתר, זה הולך לפינה הרחוקה, קובר יוצא טוב ומרחיק, עזרה בועט וקובר בעדיפה מצוינת לקרן. גם נראה את אחיו קרוב אליו, הוא יושב על הספסל, ותראה את הפריצה היפה הזאת. פנדל, יש פה פנדל כי אמיר אבו ניל מוכשל, ויש גם כרטיס צהוב לדרינצ'יץ'. בואו נראה אם הוא עושה את זה גם עכשיו, ועוד איך עושה את זה. גדול, סטויקוביץ', סטויקוביץ' גדול. נשמע, הוא ממש הראה לסוויסה לאן הוא קופץ. בואו נראה, הוא היה שעה לפני... אבו ניל עובר כמו גדול את אורל דגני, הפועל חיפה יכולה כאן להקוץ את מכבי, אבל סטויקוביץ' מגיע לכדור הזה. הנה שכטר, גם הוא לא מצליח לדייק. ריאן מהאוויר, זה הולך החוצה. אבל ניב אנטמן, ברור, הבן של גיורא, שהוא מאמן השוערים של מכבי, הוא השוער המחליף של הפועל. הנה הזדמנות וסוויסה עושה את זה. אנחנו רואים כאן את אבו ניל מעביר את הכדור לחנן ממן שרואה אותו במסירה מצוינת. הוא מקדים את משומר, הוא נכנס בין משומר לבין דקל קינן ומנצל את הרפיון וכובש, הייתי אומר שערך, אבל נגיעה מצוינת שלו בכדור. יופי של את הכדור על הקו הימני מול אנס דבור, כדור טוב שלו, שכטר החוצה, לא להאמין, איזו החמצה של שכטר. ריאן, פנדל, עבירה מחוץ לרחבה של אנס דבור. היא כמעט ולא בעטה לשער. אולי עכשיו. ריאן, הנה השוויון! שהוא שחקן בהחלט ראוי ואיכותי למכבי חיפה. הקוס שלו הוא טוב, למרות שהוא באמת נוגע באחד משחקני ההגנה. הוא מדויק, לשם הוא רצה להפיל את הכדור. והשער הזה מחזיר את מכבי למשחק. דיברתי איתך על כך שהפועל תצטער על ההחמצות שלה. היו להם מספר הזדמנויות שלא ניצלו. שם בדבור. משאיר את זה למשומר, בניון חופשי, משומר הולך על בעיטה וגם מפקיע. 2-1 למכבי חיפה, הפרחים לקובר, זה גול שלו. אין ספק שזה שער שלו, אני גם לא מבין מה פשר התנועה שהוא עשה עכשיו, אבל שוב, אתה רוצה, דיברנו על ריאן, בישול של ריאן, אבל עדיין משומר, זה... סוג של פוקס, אני לא יודע, תראה, אני הייתי בעמדה הזו של קובר וקיבלתי שערים מצחיקים מאלו. אני חושב שהכדור גם פגע במישהו. לא פגע, הוא פשוט... אבל ההתחלה היא בהחלט חיובית. מכבי חיפה מנצחת את הפועל חיפה 2-1. מסתיים לו הדרבי החיפאי הראשון.